אלי, תדברי בובה. היי, קודם זה אבא זבל. די, הוא לא בסדר, יש לו הפרעה, למה את לא לוקחת אותו לרופא? שומעים את זה, סיוון. שישמעו, יש אנשים שלמדו מלא זמן והם יכולים לטפל בבעיות כאלו, נכון? נכון היי לבריאות, לבריאות. כן? היי. מה זה אומר? מה את אומרת פה?